בסוף, בבחירות, אני לא חושב שיש לה השפעה. בתחום הלאומי אתה די, אתה יודע שאתה לא תשנה. ואם חשבת, נגיד, שנה ראשונה או שנה שנייה שאתה יכול להשפיע, מתברר לך די מהר שאתה יכול. אתה משפיע בדיוק בתקופה שבה עוד שלושה ימים יתפו את המאמר הזה, במאמר הזה דג מלוח או זה, וזה ילך לזה. איך תפסנו בגרון את כל הממשלה? רבין דוד השומרון הוא רק ההתחלה. ארץ ישראל יפה פורה בסימפניה. יש לנו תביעת תקופה בקשר עם סבסטיה. אני לא חושב ש... השפעתה של הסאטירה היא עד כדי כך אדירה. כי אם זה היה ככה, באמת, נגיד המאפיה השמאלנית, אחרי ניקוי ראש, אז אני יודע מה, מרץ הייתה לוקחת את השלטון, אבל זה לא קרה, אני לא יודע אם את יודעת או לא, אבל לא, זה לא קרה. ניקוי ראש, כן, הליברלי, השמאלני כביכול. Are you ready to show off killer abs without strenuous exercises or extreme diets? Introducing the new Ab Slim Flex, the easiest and fastest way to burn fat and drop inches for the body of your dreams. The secret is in its breakthrough Duo Flex technology that generates resistance on the way up and on the way down, doubling the كل عام وانتم بألف خير. متعة تسوق لجميع العائلة تنتظركم في جرين مخازن للألبسة، تشكيلة واسعة من ملابس البحر. بيجامات ديزني للنساء 2% 4+1 على جميع الملابس الداخلية. ميني جرين معرض خاص للألعاب بأسعار ابتداء من 5 شيكل. ترينجات للأولاد والبنات 4%. بيجامات أولاد وبنات 4%. زاوية خاصة لملابس الرجال، زاوية خاصة لملابس النساء. חומרים שהם עצמם אספו. מישהו שמע על אובייקטיביות? מה זה שיש את ביבי, באמת. האם הכעס פוגע בהומור? כן. זאת אומרת, אני חושב שכשבן אדם כועס, לפעמים אני אומר, אבל אני רואה, אני רואה,